פרק חדש מתחיל, המסע של נויה דרומי לאהבה ונישואים. נויה דרומי, פנים מוכרות בשידורי החדשות בישראל, פתחה פרק חדש ומרגש בחייה. בגיל שומשת שישר, היא חגגה לאחרונה את נישואיה עם ינון בן דוד, בטקס פרטי ומרגש בירושלים. האירוע השמח הזה מסמן אבן דרך משמעותית עבור העיתונאית המוכשרת והאהובה. המסע שלה עד לנקודה הזו היה מלא בהצלחות מקצועיות וצמיחה אישית. עכשיו היא מתחילה הרפתקה חדשה וחובקת את צמחת הנישואין והבטחה לעתיד מלא אהבה ואושר. הקריירה של דרומי הובילה אותה מערוץ מריסייל ל-ICER's Farver News. היא הוכיחה שוב ושוב את המסירות שלה למסירת חדשות ביושרה ובתובנה. המעבר האחרון שלה ל-ISOFAR News בתפקידה החדש כמנחת קביעת שישי מדגישים את הצמיחה המקצועית המתמשכת שלה. חגיגת החתונה הזו היא עדות ליכולתה לאזן קריירה תובענית עם סיפוק אישי. זהו תזכורת לכך שגם בין הלחצים של עולם מהיר, אהבה יכולה לפרוח ולשגשג. החתונה האינטימית בירושלים שיקפה את רצונם של נויה ואיינון לחגיגה פרטית ומשמעותית. מוקפים בחברים קרובים ובני משפחה, הם החליפו נדרים בטקס שכבד את המסורת וחיבק את אהבתם זה לזו. השמחה וההתרגשות של היום היו מוחשיות ויצרו זיכרון מתוק לכל הנוכחים. החיוך הזוהר של נויה תפס את מהות האושר שלה, עדות לאהבה שהיא חולקת עם ינון. כשהיא פותחת פרק זה בחיה, נויה נושאת איתה את התמיכה והאיחולים של עמיתה, חבריה ומעריציה. המסע שלה משמש השראה לרבים ומראה שזה אף פעם לא מאוחר מדי למצוא אהבה ואושר. חגיגת נישואיה אינה רק אבן דרך אישית, אלא עדות לכוחה של האהבה ולחשיבות של טיפוח הרגעים היקרים של החיים. זהו זמן של שמחה וחגיגה, זמן להרהר באהבה ולחבוק את העתיד בזרועות פתוחות עם תקווה ואמונה. מערוץ אדברס על ה-ISOFAR News, קריירה במגמת עלייה. הקריירה של נויה דרומי בעיתונות התאפיינה במסלול עלייה מתמיד עם כל צעד שהיא עושה. המעבר שלה מערוץ אדברס על ה-ISOFAR News מייצג צעד משמעותי קדימה, שמדגיש את השאיפה שלה למצוינות. זה מדגיש את הרבגוניות והמומחיות שלה בתחום ואת היכולת שלה להתמודד עם אתגרים חדשים. המעבר הזה גם מספק לה פלטפורמה רחבה יותר לשתף את התובנות שלה ולהתחבר לקהל רחב יותר, בצורה משמעותית יותר. זוהי עדות למסירות ולחריצות שלה, שמובילים אותה להישגים חדשים. ב-ISOFAR News, נויה קיבלה על עצמה את תפקיד המנחה של קבינת שישי. תוכנית חדשה זו מאפשרת לה להתעמק בניתוח פוליטי ובענייני היום ולהביא את נקודת המבט הייחודית שלה. היא מספקת פלטפורמה לדיונים מעמיקים ובחינה ביקורתית של נושאים מרכזיים שמעניינים את הציבור. נוכחותה בתוכנית מוסיפה פרספקטיבה רעננה ותורמת למחויבות הרשת למסירת דיווח חדשותי, איכותי ומדויק. זהו רגע מרכזי בקריירה שלה, שמסמן את ההתקדמות וההישגים שלה. יכולתה להתחבר לצופים ולהציג מידע מורכב בצורה ברורה ומרתקת, זיכתה אותה בקהל מעריצים נאמן. המעבר שלה ל-ISOFAR News מספק הזדמנות לבנות על הצלחה זו ולבסס את עצמה עוד יותר כדמות בולטת בתקשורת הישראלית. זוהי הזדמנות להגיע לפסגות חדשות בקריירה שלה ולהמשיך להשפיע באופן משמעותי על התחום. השילוב של הניסיון שלה בערוץ מריסה ותפקידה החדש ב-ISOFAR News מציב את נויה כדמות מובילה בעיתונות הישראלית. המסירות, האינטליגנציה והתשוקה שלה לעבודה ניכרים בדיווחים שלה שמביאים ערך מוסף לצופים. כשהיא ממשיכה לצמוח ולהתפתח בקריירה שלה, היא משמשת השראה לעיתונאים צעירים שמחפשים ללכת בעקבותיה. המסע שלה הוא עדות לכוחם של עבודה קשה והתמדה שמובילים להצלחה ולהשפעה. חתונה אינטימית בירושלים, חגיגה של אהבה ואחדות, מקום בו ההיסטוריה והאהבה נפגשים. נויה דרומי ואיינון בן דוד בחרו בירושלים כרקע לטקס החתונה האינטימי והמרגש שלהם. המשמעות ההיסטורית והרוחנית של העיר הוסיפה רובד של עומק ומשמעות ליום המיוחד שלהם והפכה אותו לבלתי נשכח.
בני הזוג החליפו נדרים במסגרת פרטית, מוקפים בחברים או בני משפחה הקרובים ביותר אליהם, מה שהפך את הרגע לאינטימי או מיוחד. האווירה הייתה מלאה באהבה, שמחה וחגיגיות, והורגשו רגשות עזים של אושר. טקס החתונה היה שילוב יפהפה של מסורת ונגיעות אישיות, שהפכו אותו לייחודי או מרגש. הוא שיקף את הקשר העמוק של בני הזוג ואת הערכים המשותפים שלהם, והראה את אהבתם הגדולה. הסביבה האינטימית אפשרה חוויה אישית ומשמעותית יותר לכל הנוכחים, ויצרה זכרונות בלתי נשכחים. זו הייתה חגיגה של אהבה, מחויבות, ותחילתו של פרק חדש ומרגש בחייהם. הבחירה לשמור על החתונה פרטית אפשרה לנויה בינון להתמקד במשמעות האמיתית של היום ולהיות נוכחים ברגע. זה היה זמן עבורם לחגוג את אהבתם ומחויבותם זה לזו, ללא הסחות הדעת של אירוע ציבורי גדול, ולהתמקד זה בזו. הסביבה האינטימית יצרה אווירה חמה ומזמינה עבור יקיריהם, והפכה את האירוע לבלתי נשכח. ירושלים סיפקה רקע מדהים לתמונות החתונה, והוסיפה נופך מיוחד לכל תמונה. יופייה של העיר העתיקה הוסיף איכות נצחית לתמונות, והפך אותן ליצירות אמנות. ולחד את מהות סיפור האהבה של בני הזוג, שהשתקף בכל תמונה. תמונות אלו ישמשו כזכרונות יקרים מהיום המיוחד שלהם לשנים רבות, ויזכירו להם את הרגעים היפים. הן עדות ליופי ולשמחה של התאחדותם, ולתחילת חייהם המשותפים. ינון בן דוד, הגבר שכבש את ליבה של נויה. בעוד שפרטים על ינון בן דוד נותרים לרוב פרטיים, נוכחותו בחייה של נויה היא בבירור מקור לשמחה עצומה. אהבתו ותמיכתו מילאו ללא ספק תפקיד משמעותי בהצלחתה האישית והמקצועית. מערכת היחסים שלהם היא עדות לכוחה של האהבה והחברות. נוכחותו של ינון לצד נויה לאורך חגיגות החתונה דיברה כרכים על הקשר ביניהם. תמיכתו השקטה ואהבתו הבלתי מעורערת ניכרו בכל מבט ומבט משותף. הוא בבירור מקור כוח ויציבות בחייה. למרות שהוא מעדיף להישאר מחוץ לאור הזרקורים, השפעתו של ינון על חייה של נויה היא בלתי ניתנת להכחשה. אהבתו ותמיכתו עזרו לה לפרוח הן באופן אישי והן באופן מקצועי. הוא הסלע שלה, איש סודה ושותפה למסע החיים. ככל שנויה פותחת פרק חדש זה, נוכחותו של ינון תמשיך ללא ספק להיות מקור כוח והשראה. יחד הם יתמודדו עם השמחות והאתגרים של חיי הנישואין ויבנו עתיד מלא אהבה, אושר וחלומות משותפים. מערכת היחסים שלהם היא עדות לכוחה של האהבה לשנות ולהרים. מסיבת רווקות, חוגות חברות והתחלות חדשות. חברים ומעריצים שמחים באושרה של נויה. משפחת מאיר מלאה תפקיד משמעותי בטקס. התרומה שלהם הייתה מרגשת ומוערכת מאוד על ידי כל הנוכחים. האהבה והתמיכה שהם העניקו לנויה ולבן זוגה הפכו את היום למיוחד עוד יותר. נויה ובן זוגה מביטים קדימה אל עתיד מלא בהבטחות ואפשרויות אינסופיות. המסע המשותף שלהם רק מתחיל, ואין ספק שהם יצרו חיים מלאי שמחה, אהבה וחלומות משותפים. המסע של נויה לרגע הזה לא היה פחות ממרגש. מימיה הראשונים היא הראתה חוסן, נחישות ורוח בלתי מעורערת. סיפורה הוא עדות לכוחה של האהבה וההתמדה. כעת, כשאנחנו מלווים את נויה בפרק החדש הזה בחיה, אנחנו מאחלים לה הצלחה ואושר מתמשכים. מי ייתן וימיה יהיו מלאים בצחוק, לילותיה בשלווה וחיה בספה של אהבה ושמיכה.